מי שיבדוק את ההצהרות השונות של המנהיגות הבחירה של ארצות הברית במשך השבוע האחרון, ימצא נדמה לי שלושה שיקולים שמניעים את האמריקאים. קודם כל, הרצון למנוע עימות קשה עם הסובייטים. הוכחה לכך היא הזהירות בנוסח הנאומים השונים של שר החוץ קיסינג'ר. לפני כמה ימים נמנע קיסינג'ר מלחנות את ההתנהגות הסובייטית כבלתי אחראית. מניע שני, הרצון לשמור על הפוליטיקה של הפשרה. אותה פוליטיקה הייתה, עד פרוץ המלחמה, ההישג הגדול של ניקסון וקיסינג'ר. ודווקא לאור המצב הקשה של האדמיניסטרציה בבית בעקבות פרשת ווטרגייט, הובלט עוד יותר ההישג הזה, ההבנה שהושגה עם הרוסים. ניקסון ניסה לא פעם בתקופה האחרונה לפני המלחמה להיחלץ ממצבו הפוליטי קשה בבית על ידי הכרזה: בואו נחזור למאמץ העיקרי שלנו, לפתח את שיתוף הפעולה עם ברית המועצות, לדי הסלמה, לדיטנט, לתקופה חדשה של שלום בעולם. כמובן, פוליטיקה זאת ניזוק קשות. אותו קיסינג'ר שנזהה בדבריו לא להכיס את הרוסים, וגם דיבר בצורה שאינה משתמעת לשתי פנים, ההפשרה בסכנה. סיום המלחמה היא המבחן הקשה ביותר לכל המאמץ של השנים האחרונות להגיע לאיזה הבנה בין שתי המעצמות העל. שיקול נוסף של המנהיגות האמריקאים, או עיקרון בסיסי של התפיסה האמריקנית, לשמור על אמינות ההתחייבות של ארצות הברית כלפי בעלי בריתה, כלפי ישראל, ולא לאפשר לסובייטים הישגים פוליטיים או צבאיים דרך בעלי בריתם על ידי שימוש בכוח. זאת אומרת, לעמוד בתקיפות מול כל ניסיון סובייטי להפר את מאזן הכוח. אותה הבנה שהושגה במוסקווה ביקור של ניקסון שם. לכן אנו רואים שהאמריקאים חיכו מספר ימים אחרי שהסובייטים התחילו עם הרכבת האווירית שלהם, עד שהאמריקאים הפעילו והתחילו להזרים נשק אלינו. היה ניסיון בימים הראשונים לרסן את הסובייטים, להגיע לאיזה הבנה איתם. שזה לא הצליח, האמריקאים פעלו. לכן מלווין לארד, היועץ של ניקסון, מי שהיה שר ההגנה של ארצות הברית, ושבתקופתו קיבלנו נשק רב, הזהיר את הסובייטים ששתי מעצמות העל הולכות לאימות. בו בזמן שניקסון אתמול שוב ביקש מהקונגרס לתת לסובייטים מעמד מעודף בהסכמי שכר. אותו ניקסון שהזהיר שבעבר הלא רחוק האמריקאים התערבו במזרח התיכון, או היו על סף התערבות, כשהאינטרסים של האמריקאים נפגעו, אותו נשיא ניקסון מנסה גם לאיים, גם להראות שאמריקאים מוכנים לפעול, לעמוד מול כל אקט סובייטי, בו בזמן הוא מנסה להגיע לאיזה הבנה איתם, להציל משהו מקו ההפשרה. גישה זאת, תקיפות, מעשים, פלוס מילים רכות, פלוס פתיחות לפעולה דיפלומטית, היא סימן היכר של הטקטיקה של קיסינג'ר, שאנחנו ראינו למשל בווייטנאם. האמריקאים דיברו, היו מוכנים להגיע להסכמים עם הצד השני, אבל לכל אורך הניסיון הזה, האמריקאים גם פעלו בתקיפות, גם לא היו מוכנים לוותר על האינטרסים היסודיים. והאינטרסים היסודיים של האמריקאים כולל לעמוד בצד ישראל בסיפוק נשק, ולמנוע ניסיון של הערבים להגיע לפתרון על ידי שימוש בכוח. ברור שהאמריקאים ימשיכו בתקיפותם לספק לנו נשק. הם ינסו להשתמש בהספקת הנשק במסע ומתן עם הרוסים. לטווח ארוך יותר יש להניח ששתי מעצמות העל ינסו עוד פעם להגיע לאיזה הבנה, לאיזה פתרון דיפלומטי להפסקת אש באזור שלנו. באיזה מידה בעלי בריתם באזור יהיו מוכנים לקבל איזה תכתיב ממעלה, זה משהו אחר. יש להניח שההכרעה בכל זאת
תבוא על שתי הקרב.